השני ל-11.78 נתכנסו משפחות דרורי ויעקבי כדי לחגוג את חגיגת הבר מצווה של גיא ואת יום ההולדת של שי. באותו היום חגגנו גם את ההסרטה הראשונה של המסרטה שלנו, והתוצאות הרי הם לפניכם. מבית עבדים, כי בכל זאת יד עושה אדוני אתכם מזה, ולא יאכל חמץ. וכל בכור אדם בבני חטופה. והיה כי שלך בנכם אחד, לאמר, מה זאת? ואמרת אליו. בכל זאת יד עושה אדוני מזה.